בנדיקט ספינוזה מת צעיר. הוא גר מחוץ לעיר בבית קטן, ועלו לרגל כבר בחייו, כי הוא היה איש מפורסם ומרשים מאוד. הוא נודע על ידי הקהילה היהודית באמסטרדם, ואנשים אינם יודעים שנידוי הוא רק מקומי ביהדות, שלא כמו בקתוליות. והמנודה אינו מפסיק להיות יהודי, פשוט צריכים לא להתחבר אליו. זאת אומרת, יהודי אמסטרדם אינם רשאים לעשות איתו עסקים, להתיידד איתו וכן הלאה, זה הכל. כך שהחרם זה דבר מאוד שולי. הוא כמובן הוחרם בגלל פרסומו. זה היה ספר שהוא פרסם באופן אנונימי, אבל כולם ידעו מי פרסם אותו. וזה היה נחשב לכפירה. הדת שלו, והוא ראה את עצמו כאדם דתי, הייתה הפילוסופיה שלו. ודבר משונה, ספינוזה כתב למישהו, חשוב מאוד, אני תמה כיצד אומרים עליי שאני אתאיסט, כשאני טוען שאנו חיים ונעים בחיק האל. אגב, האמירה הזאת היא מפאולוס, והקהל הגוי כמובן ידע בדיוק על מה מדובר. הוא נחשב לאתאיסט, כיוון שהוא זיהה את אלוהים עם הטבע. הסיסמה שלו הידועה ביותר הוא, האל הוא הטבע. בעיקר בהבנת הדת המסורתית, הדבר החשוב ביותר הוא מה שנקרא השגחה פרטית. זאת אומרת, התגלית אולי המרשימה ביותר, המרעישה ביותר, היא שאין שכר ועונש בעולם הזה. ירמיהו אומר, למה רשעים ישליו? ירמיהו מתלונן לקדוש ברוך הוא על כך שאין צדק בעולם הזה, שאנשים רעים, טוב להם רשע וטוב לו, צדיק ורע לו. הצורך בהשגחה פרטית היה הפחדה. והטענה הייתה, אם לא תיענש בעולם הזה, תיענש בעולם הבא. ולכן החשיבות הרבה ביותר של הדת לא הייתה מה שאנחנו היום רואים כחשיבות של דת, אלא החשיבות של ההרתעה, שאם לא תקיים את המצוות, תיענש בעולם הבא. לי נראה, וזאת דעתי אני, שהוא תרגם את הרמב״ם לשפה המודרנית, לשפה של דקארט. זאת אומרת, הוא התרשם מאוד מדקארט, הוא גם כתב ספר על הפילוסופיה של דקארט, והוא התרשם מאוד מהרמב״ם. הרמב״ם היה מה שהיום קוראים נטורליסט. זאת אומרת, הוא לא השתמש בהשגחה כמכשיר. הוא אמר, מאחר שהקדוש ברוך הוא הבטיח שכר ועונש בעולם הבא, יהיה שכר ועונש בעולם הבא. אבל מי שמקיים מצוות כדי לקבל שכר, הוא כמו ילד שלומד לקרוא כי נותנים לו סוכריות. הילד חושב שהוא לומד לקרוא כי נותנים לו סוכריות, אבל הוא לומד לקרוא מסיבה אחרת לגמרי, הרבה יותר חשובה. והחשוב בשביל הרמב״ם היה קיום מצוות. הרמב״ם סבר, וספינוזה חזר על זה, שאדם חכם אינו צריך מצוות מעשיות. אדם חכם אינו צריך שום ספר חוקים. זה רעיון מדהים. הוא בוודאי לא אמת, מכיוון שללא התחשבות בשאלה אם אדם חכם או טיפש, אנחנו צריכים חוק שיגיד לנו אם לנהוג בצד ימין של הכביש או בצד שמאל של הכביש. זאת אומרת, החוק מטרתו קואורדינציה, ולכן אנו זקוקים לחוקים בלא קשר לשאלה האם אנשים מקיימים חוקים או לא. אבל במסורת הבעיה העיקרית הייתה האם שומרים חוק או לא. למשל, בפילוסופיה משפטית, השאלה החשובה ביותר שיש היא כיצד זה שבית מחוקקים מחוקק חוק אחד והוא מיד מתקבל,
והוא מחוקק חוק שני וכל העולם מתעלם ממנו. מה ההבדל? והתשובה הנפוצה ביותר לשאלה הזאת, והיא אולי האסון הפוליטי הגדול ביותר, היא התשובה שהביאה להתפתחות פשיזם ונאציזם, והיא נקראת ריאל פוליטיק. והריאל פוליטיק אומר שהחקיקה רק יכולה לתאר מצב קיים, היא לא יכולה לשנות מצב. זאת אומרת, אם חוק מתקבל, הוא מתקבל משום שהוא התקבל כבר לפני שחקקו אותו. העמדה הליברלית אומרת, אנחנו יוצרים חוקים כדי לשפר את המצב, כדי לשפר את ההבנה ההדדית בין אנשים וכן הלאה. כל עוד לא מודעים לדעה שנקראת ריאל פוליטיק, וכל עוד לא מודעים לכך שהדעה הזאת היא מסוכנת ביותר, אין אפשרות להבין את ספינוזה. כי ספינוזה באמת טעה וחשב כמו הרמב״ם שאין צורך בחוקים בשביל אנשים רציונליים, אבל העובדה הייתה שהוא היה רציונליסט, שהוא חשב שהחיים הטובים הם החיים של האדם החושב. התיאוריה הזאת היא תיאוריה של סוקרטס, שנקראת יודאימוניזם, פירושו הפייה הטובה, לכל אדם יש פייה טובה ששומרת עליו, והתיאוריה אומרת שמי שפועל באופן אנוכי אבל מושכל, לא יכול לטעות. זאת אומרת, הרעיון היסודי הוא רעיון פשוט מאוד, והוא נעים להיות אדם נעים, כי אז אני אהוד. ולכן זה באינטרס שלי להיות איש טוב. הטענה שבאינטרס שלי להיות איש טוב, יש לה שתי השלכות חשובות. אחת בפילוסופיה זה הטענה שאין דבר כזה כמו מוסר, יש פשוט התנהגות טבעית, וזה הפרט החשוב ביותר. והטענה האחרת היא שיש מוסר, והמוסר הטוב הוא אגואיסטי. יש שתי תיאוריות שונות. אני חושב שספינוזה היה, היסס קצת בין שתי הדעות הללו. כיוון שהוא ודאי סבר שהחשוב ביותר להיות, לפי הטבע שלנו, לספק את צורכנו. הוא אמר, אגב במכתב פרטי, אחד הדברים היפים ביותר שהוא אמר, שאילו האבן הייתה יכולה לחשוב, היא הייתה חושבת שהיא רוצה ליפול בפרבולה. אגב, הטענה שהאבן נופלת בפרבולה היא תגלית של גלילאו, שזה זמן קצר לפני ספינוזה. זאת אומרת, הוא היה מעוניין במדע, והוא השתתף באמת במחקרים מדעיים, הוא גם התכתב עם מדענים החשובים ביותר של הדור. עם מי הוא התכתב, למשל? עם רוברט בויל, שהיה המדען החשוב ביותר בדורו. בנושאים שונים, אבל בעיקר באלסטיות של חומר, בויל ביקר את דקארט וספינוזה ניסה להגן עליו, זה פרט מעניין. נוסף לכך, ספינוזה כתב מאמר על השלם וחלקיו, ובויל היה מעוניין לפרסם את זה, אבל בסוף היסס ולא פרסם את זה, כי העיתון של בויל היה עיתון אקספרימנטלי, והמאמר הזה לא היה אקספרימנטלי. זה גם כן דבר עצוב. לחזור לעניין של ספינוזה, כשהוא אמר את המשל על הפרבולה, הוא נתן את האקסיומה היחידה שיש לה, והיא שלבעלי חיים, כמו לחפצים מתים, יש חוק אחד וזה חוק ההתמדה. וחוק ההתמדה של בעלי חיים הוא הרצון להמשיך לחיות. זאת הייתה כל הפילוסופיה שלו באקסיומה אחת. זה גם כן מעניין ביותר. הוא גם היה מבקר המקרא. הוא טען שהמקרא דיבר בשפה מובנת, אבל התכוון לדעות של ספינוזה. בתלמוד כתוב דיברה תורה בלשון בני אדם. למשל, העובדה שהתלמוד היה פרי קופרניקאי, היה תלמאי, לא הפריע לאף אחד, כיוון שהתלמוד
התלמוד פשוט אימץ את המטה של דורו, ולא הקפיד על כך. התלמוד למשל טען שכאשר יש ניגוד בין דת ומדע, תמיד המדע צריך לנצח. אנחנו לא יודעים היום בישראל, היום הרבנים הם עויני המדע, אבל הם לא יודעים שהתלמוד אומר במפורש ההפך. מבחינה אידיאולוגית אני סבור שלא ייתכן שיהיה מחלוקת בין דת ומדע. אבל אם ניקח את התלמיד החשוב ביותר של ספינוזה היום, וזה איינשטיין, איינשטיין אמר שהוא דתי במובן של ספינוזה ושל בודה, הוא הזכיר את שניהם, אבל אין לו שום התייחסות לאלוהים אישי. זאת אומרת, מה שדיברתי עליו בהתחלה, השגחה פרטית, זה דבר שלאיינשטיין היה נראה הזוי. גם אווילי וגם מיותר. אבל אחרת, הוא היה איש דתי. האם הרבנים מוכנים לראות את איינשטיין כאיש דתי? זו שאלה קשה. יש כאלה שאומרים כן ויש כאלה שאומרים לא. כיוון שהוא לא תמך באף דת ממוסדת. והוא הדין לגבי ספינוזה, הוא לא תמך באף דת ממוסדת. ולכן החרם נגדו היה מוצדק. הוא היה רווק, אני חושב שהוא חיזר אחרי אישה פעם אחת, אבל לא יותר, ולא היו לו חיים אישיים. אמרתי לך שאנשים ביקרו אותו, הוא היה אדם מקובל מאוד. אגב, הוא התגאה מאוד בזה שהוא לא השתמש בכל הכסף שנתנו לו, הרי הוא לא הייתה לו פרנסה, והוא חי מצדקה. אבל הוא תמיד השתדל לקחת מינימום, וזה אגב במסורת הרבנית כמובן, לקבל מינימום. שנדרש כדי לחיות. מקצועו היה מלטש עדשות, אבל הוא לא עסק בזה. הוא היה קודם כל, בתקופה קשה מאוד, היה אדם שלם עם עצמו. קשה למצוא הרבה אנשים, אם תקחי שמות של אנשים מפורסמים שיעלו לך בראשך כרגע, פוליטיקאים, אומנים, מה שאת רוצה. רוב האנשים אינם שלמים עם עצמם. אולי הדוגמה הבולטת ביותר הייתה ון גוך, שוודאי היה אחד האומנים הגדולים ביותר בהיסטוריה האנושית, אבל הוא הצטיין בזה שהוא היה מסוכסך עם עצמו. וספינוזה היה אדם שהיה שלם עם עצמו. זה התבטא בזה שהוא דיבר על כך שקל מאוד לחיות את החיים הראויים ביותר, וראה את החיים הראויים ביותר בהגינות של אדם כלפי עצמו. מה שמאפיין אותו באופן מיוחד, זה פחות הפילוסופיה שלו ויותר האישיות שלו. זאת הייתה אישיות ממש מדהימה. או בדיוק ההפך מוון גוך. השלווה שהייתה בלתי ניתנת להפרעה. אולי האיש היחידי שמתקרב אליו בכלל היה איינשטיין. אני לא מדבר על איינשטיין המדען, אני מדבר על איינשטיין האיש. שהוא טען שהחיים הטובים זה הפרט החשוב ביותר, ב' שהחיים הטובים הם חיים של שלווה, ג' ששלווה היא שלום של אדם עם עצמו, ואם אדם ישר עם עצמו, אז הוא חי את החיים הטובים ביותר. הרעיון של סוקרטס שהחיים הטובים הם של האגואיזם הנאור, תמיד עוררו קשיים לגבי האומללות שיש בעולם. וספינוזה בנוסח שלו התעלם מהאומללות לגמרי. הוא אמר, וזה דבר עצום, שאדם חושב בכלוב יותר חופשי מאשר אדם לא חושב ברחוב. וזו אמירה גדולה מאוד. טען שהחירות היא עניין של מחשבה. זאת אומרת, הוא הראשון שהתעלם לגמרי מהאומללות וראה בעצם את השליטה. אני אביא דוגמה מאוד פשוטה. אחד הדברים שאמר ספינוזה שכל כעס הוא כעס עצמי. תקחי דוגמה, אדם נוסע
במכונית שלו ונתקע בפקק ומתרגז. שואל אותו ספינוזה, האם אתה ידעת שאתה עלול להתקע בפקק? אם ידעת ולא לקחת את זה בחשבון, אתה כועס על עצמך. ותשים לב שאם לקחת סיכון במודע ונתקעת בפקק, אתה אומר, זהו זה, אתה לא מתרגז. העובדה שכשאתה נתקע בפקק, יכול להיות שאתה תתרגז ויכול להיות שלא, תלויה בשאלה מה השליטה העצמית שלך. וזה דבר פוקח עיניים. זה דבר, אני מביא דוגמה מחיי היומיום הפשוטה ביותר שיש. הוא השפיע מאוד על הפוליטיקה בהולנד, והוא כמעט הצליח ליצור מדינה ליברלית, והדוכס מאורניה שיסה המונים בחברים שלו, והם הרגו אותו, אותם, את החברים שלו. הוא רצה להצטרף לחברים שלו, וחברים שלו החזיקו אותו בכוח ולא נתנו לו להצטרף. הוא רצה להצטרף אליהם, ואמרו לו, יהרגו אותך כמו שהורגים אותו, הוא לא אכפת. אבל העובדה היא שהוא היה פעיל פוליטי ושכמעט הצליח. הוא כתב שני ספרים פוליטיים, האחד זה טרקטטוס פוליטי תיאולוגי, מעניין מאוד, והשני שפורסם אחר מותו, שזה טרקטטוס פוליטי, שהוא הרבה יותר קצר כי זה ראשי פרקים, והוא לוקח בחשבון הרבה יותר את האפשרויות של כישלון. מעניין ביותר. מי אתה אומר שהם הממשיכים חוץ מאיינשטיין? ראסל, ברטרנד ראסל, שהוא בוודאי הפילוסוף החשוב ביותר במאה ה-20. ראסל אמר עליו, אולי הוא לא היה הפילוסוף הכי גדול, אבל הוא היה הפילוסוף הכי חביב. ראסל היה מאוד רגיש לדברים כאלה, הוא התקשה אפילו לקרוא את ברנרד שו, כי הוא היה ניצ'יאני. ומה הוא לקח מספינוזה? קודם כל את האכפתיות. במלחמת העולם הראשונה, ראסל עמד ברציף של רכבת וראה חיילים מתנשקים עם אהובותיהם ועולים לרכבת בשמחה, הוא אומר, אני לא יכולתי לסבול את זה. הוא לקח את זה באופן אישי. כי הוא ידע שהם הולכים למות, והוא היה משוכנע שהם הולכים למות בחינם, והיום הדעה היא שהוא צדק. וברמה הפילוסופית, מה הוא לקח מספינוזה? או את הרעיון של החיים הטובים, בוודאי. אני חושב שמבחינה זו אני חושב ששפינוזה ניצח, שזה רעיון מקובל מאוד. הוא לא מקובל על ידי הכל, למשל יש אחד הפילוסופים החשובים ביותר במאה ה-20, זה היידגר שהיה נאצי, ולכן בוודאי ששפינוזה לא השפיע עליו בכלל. אחד הספרים הפילוסופיים החשובים ביותר, זה של היינריך היינה, דת ופילוסופיה בגרמניה, שזה 1850, והיינה לא יכול להגיד שהוא לא מאמין באלוהים, אז הוא אמר, הוא מאמין באלוהים של ספינוזה, שוב ושוב, כן. המעניין הוא שההשפעה רבה נגרמה על ידי פרסום מכתביו של ספינוזה, וזה מאוחר מאוד. המורה שלי, קרל פופר, כתב באוטוביוגרפיה שלו, שהוא מצטער שהוא לא קרא את מכתביו של ספינוזה יותר מוקדם. כתוב שם דוגמאות אישיות של איך ליישם את הרעיון שלו, של שליטה עצמית. כן. יש שם לפחות מכתב אחד לתלמיד שלו שנעשה קתולי, והוא אמר שהוא מצטער מאוד. ספינוזה אמר שהוא מצטער שהתלמיד שלו נעשה קתולי. החוקר של ספינוזה, החשוב ביותר במאה ה-20 זה הארי וולפסון, ווולפסון בעיקר הדגיש שלשפינוזה לא הייתה שום התנגדות לשום דת ממוסדת, כי הוא תרגם כל דת ממוסדת לרעיונות שלו. התיאוריה החשובה ביותר בפילוסופיה לאורך כל הדורות היא מה שנקראת תורת העצם. אנחנו למעשה מתחילים, רואים את התחלת הפילוסופיה בטלס, שאמר הכל מים, שזה תורת העצם. וראסל אמר, קשה להניח שתורת העצם היא קונסיסטנטית, אבל אם יש אפשרות של תורת העצם, אז רק עצם אחד.
וזה היה הרעיון החשוב ביותר של ספינוזה לאורך כל דרכו, מבחינה טכנית, שיש רק עצם אחד. הסופר, סומרסט מוהם, שהיה אחד הסופרים החשובים ביותר של המאה ה-20, אמר על ספינוזה מילה אחת, אוויר פסגות. וזה באמת מתאר אותו הכי טוב שאני יודע, זה אוויר פסגות.